יש לי 5 בנות, 3 מה-5 יושבות פה לידי. מופת בעיניי כדרך החיים בכלל. חיים בעיניי צריכים להיות מלאים באתגרים, וכל הזמן לאתגר אותנו מפסגה לפסגה. ובעיניי זה מה שעושה כיתת מופת. רואה שהן מתקדמות, שהן מאותגרות, הן מצליחות ונהנות. אז השילוב הזה בין ערכיות, חינוך פסגות חדשות, בעיניי, זה השילוב המנצח בחינוך ובהכנה לחיים האמיתיים. מופת בשבילי זה כלים לחיים, זה דרך להתמודד עם אתגרים וקשיים. המורים בכיתת מופת תמיד נותנים עזרה ועוזרים לנו בכל מה שאנחנו צריכים. מלמדים אותנו איך לנהל את הזמן נכון, ככה שיש לי גם זמן לחברות אחרי היום ולא רק ללמוד. כיף ללמוד ולעשות אתגרים. יש הרבה שאומרים שהלימודים במופת מפחידים אותם כי זה לימודים אינטנסיביים מאוד, אבל מלמדים אותנו איך לנהל את הזמן שלנו ככה שיש לנו גם חיים מחוץ לבית ספר. המורים מאוד עוזרים לנו במופת, המורים תמיד נמצאים. הייתי בחטיבה במופת קלאסי והמשכתי עם זה גם בתיכון. אני כרגע במגמת אוויר או חלל, מגמת הדגל של התיכון. אני בחרתי במופת כי באמת רציתי למצות את כל היכולות שלי. ולכן בחרתי בכיתה שהלימודים בה כן קצת אינטנסיביים, אבל בסופו של דבר זה משתלם וזה שווה את זה. ויש לי זמן אחרי בית ספר גם להיפגש עם חברים, לעשות התנדבויות. אתם מוכנים לאתגר? אתם לא מפחדים מעבודה קשה והרבה הצלחות? אז תגיעו לערב חשיפה.